לא מוכן. רגע, הוא לא מוכן. נו, לבור הזה. שימו לב על הקרקע. יש לי פה כמות יפה של חרסית, הייתי אומר בין 60-70% חרסית. עכשיו אני מהדק את זה יותר חזק, זה כבר ממש פלסטליני. כן, כלומר כמות גדולה של חרסית, וזה מצביע לי על צורה מסוימת של ערוגות וסוגים מסוימים של גידולים שאני כן יכול לשים פה, וצורת השקיה מסוימת שאני צריך לשים כאן, וגם על חיפויים, אוקיי? כי אדמות חרסיתיות אני צריך לחפות אפילו בצורה יותר אינטנסיבית. לא, שלושה מספיק. וזה למה? הן חזקות, הן לא נותנות הן מתקשות. הן נסגרות ברגע שיורד גשם, ושיורד גשם שזה תופעה מבורכת, אבל לשים לב, גשם נופל ממרחק מאוד גבוה, והוא ניתח על הקרקע. ומה שקורה זה עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בקרקע חרסיתית, זה מה שנוצר, ואחר כך runoff, סחף. ולכן קרקע מחופה חרסיתית היא הרבה יותר שמורה, והיא תמנע כמעט לחלוטין סחף. מעבר לזה, נגר עילי. היא נאטמת, כן? ואז נסחפת פשוט. אז מה נסחף? המים החלק העליון נסחפים. של הקרקע, לאט לאט עוד ועוד. יחד עם המים. היא לא הופכת להיות בלטה. היא נסחפת עוד ועוד ועוד, והיא לוקחת הרבה הומוס, כי ההומוס לא נמצא למטה, ההומוס נמצא בחלק ה-20 סנטימטר, 30, 40 סנטימטר של הקרקע. ולכן צריך לשים לב לנושא הזה, מה? הרבה אדמות בעולם עדיין עם 40 סנטימטר. ביער גשם אולי יש משהו כזה, כן. טרופי. עוד דבר חשוב, הקרקעות החרסיתיות הופכות להיות רגביות נורא מהר, אוקיי? בקרקע מסוימת הזאת אני חייב לשים לב שלא יהיו לי הרבה רגבים, וזה משפיע לי על ההשקיה שלי. זה אומר שאני חייב להשקות פה בקיץ בכמות יפה, שזה אומר בין 10 ל-40 דקות פעם ביומיים שלושה. זה ההשקיה שאני רוצה לעשות. מה זה 40 דקות? מה, ששני ליטר שעה? טפטפות אתה מדבר או מה? טפטפות, כן. אבל ששתי ליטר לשעה כאילו? 2 ליטר לשעה, כן. לא גדולות יותר. ליטר נקודה 8 לשעה. כן. עוד פעם, בין 30 ל-50 דקות בקיץ ליומיים שלושה של השקיה. מבחינה חקלאית זה לא הרבה. למה זה חשוב בקיץ? כדי לא ליצור רגבים. זאת קרקע שנסגרת מהר ויוצרת קלודס, רגבים, אוקיי? ונפתחת גם. רואים את זה במדבר. זה לא נפתח אבל בתיחוח שאני עושה, הרגבים האלה? לא, התכוונתי שהרגב זה משהו כזה, כן? זה רגב. אם אני לא אשקה נכון, זה מה שיהיה לי, אבל בכזה דבר. וזה קשה נורא לגדל. זה פוגע בקרקע, וזה הורס את מבנה הקרקע. עכשיו, מבנה הקרקע, soil structure, מבנה קרקע, זה הדבר השני הכי חשוב בקרקע שהיא תופסת הרבה מים ובקרקע פוריה. soil structure. אז כמה אמרת להשקות? זה שיש לי קרקע מלאה בקלודס, ברגבים, זה soil structure גרוע מאוד, אוקיי? זה לא רגב יותר מדי בעייתי, כי היה פה חיפוי. אז תסתכלו. הוא מתפרק. הוא מתפורר, הוא לא נורא, יש פה הרבה הומוס. חומר אורגני בקרקע, SOM, מונע קלודינג, מונע רגביות. ולכן חשוב לי להכניס הרבה חומר אורגני בקרקע כדי למנוע רגביות. וגם להשקות נכון, אוקיי? מה שחייבים, נגיד לגור. מה, 3 פעמים בשבוע? בהתחלה של הגינה הזאת זה יהיה, בוא נגיד כל יום, ולאט לאט זה ירד. אוקיי? בין 20 ל-30 כל יום. אחר כך זה ירד. עכשיו, העניין הזה של מים הוא נורא חשוב בקיץ. מים בגינה אקולוגית שיהיו בה מרבדים של צל, לאט לאט מה שיקרה זה משהו שאנחנו קוראים לו אפקט אדני. The Edenic effect. והאפקט האדני זה אומר שהקרקע תשמור יותר ויותר ויותר לחות באדמה בפנים, ותתפוס לנו יותר מים, מה שנקרא נפח קיבולת המים בקרקע יגדל,
ואז חבר'ה, בשנה השנייה, השלישית, רביעית, צריך חמישית, פחות להשקות. אנחנו נשקיע פחות. מה זה תמונה שלך? זה התכונה של אפקט אדני, כלומר, יותר ויותר הומוס מצטבר, יותר ויותר צל, והמים נתפסים יותר זמן. אוקיי? זה נורא חשוב, כי אנחנו יוצרים גינות שהן חוסכות במים. זה לא הרעיון ליצור גינות שהן מלאות במים, כי אין לנו הרבה מים. אז מה שאנחנו נעשה, זה גינות שהן חוסכות במים, ושיש בהן אפקט אדני. אוקיי? והאפקט האדני חשוב מאוד, כי הוא קשור לשילוב של רב-שנתיים. וזה מהקומפוסט? לשלב רב-שנתיים. מהחומר האורגני ומהצל. צל. צל שנוצר פה עוזר למנוע התאדות. אוקיי? אז קודם כל יש לנו את המרבד הכי נמוך, שזה חיפוי, אבל יש לנו עוד 7 כאלה. אוקיי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 זה הכי גבוה, שזה עצים ענקיים. צמחים משאבות מים. מה? מצד שני יהיה את הצמחים שהם משאבות מים. בדיוק. ומה שיקרה לנו לאט לאט זה אנחנו לא נשקיע הרבה בקיץ, אוקיי? תגיד, לגבי חיפוי, כן. אם יש רוחות נורא חזקות, איך יש איזשהו פתרון שלא גדר, יעוף? הוא אמר, הגדר. הגדר? גדר. קודם כל גדר שסוגרת מהאזור הכי עדיין, בעייתי, אוקיי. שיחים, בני שיחים, חיפוי, עונתיים, צפופים, וערוגות קשתיות. אוקיי, ערוגת קשתיות. זה לא ערוגה שאם הרוח עוברת בכיוון הזה, היא מעיפה את הכל. הערוגה היא מוקשטת, אוקיי? היא איכשהו מצליחה לעצור או לשבור את הרוח, כן? ומגינה על הצמחים מאחוריהם ומאחורי הקשת. כן, זה במקום חומות שהרוח של תעבור מגן. בין הערוגות הישרות, ופשוט תעשה נזק נוראי. כי זה גם זה חומות תלוי של בסואלים. מגן. נכון? אם יש לך סואלים, הסואלים הולכים לפי השטח, כלומר, יש זה גם אוטו רוחות, משחק. אבל יש גם רוחות נמוכות. אוקיי. אוקיי? זה לא רק הרוחות הגדולות, שפה יש לנו את העצים. אגב, העץ הזה מאוד עוזר, שם. העץ הזה מאוד עוזר. כי הרוחות כאן הן גם ערביות. כן, זה האזור הזה. אוקיי, מה עם הבורות האחרים ומה עם החלחול? אז קודם כל, החלחול הוא לא הכי מהיר. זה אומר שלמטה יש לי איזשהו נזז, יש לי קרקע שהיא קצת יותר אטומה. מה לגבי הבור הזה פה והבור הזה שם? חלחל לגמרי. פה זה חלחל לגמרי, גם פה. אבל מהר מאוד? די מהר. מהר מאוד או... אפשר לעשות שוב. בואו ננסה שוב, בואו נראה כולם. פה יש איזושהי מעצור. לא קשור לזה שהקרקע היא חרסיתית ולכן היא נתקעת? לא, זה יכול להיות שפה ספציפית יש לי איזה גוש של משהו. כלומר, יכול להיות קרקע חרסיתית ועדיין היא מחלחלת? לכאורה זה כאילו... לא, היא תחלחל, בטח, כמובן, היא מחלחלת. היא לא חרסית 100%. חרסית 100% כמו אדמת חבר, זה פלסטלינה לגמרי. היא נסגרת מיד. בואו נסתכל פה. החלחול לא יותר מדי גבוה אגב. זה אומר שיש לי איזשהו מעצור פה למטה. זה לא כל כך יעזור לצמחים להיכנס פנימה. ואני מיד חושב על איך אני יוצר פה קרקע יותר גבוהה. וזה אומר שהסוואלים שלנו או הערוגות שלנו יהיו ערוגות יותר מוגברות, ואנחנו נעבוד גם לפי שיטה של ערוגות בורקס וטילי גאיה, אוקיי? הסוואלים שלנו יהיו קצת יותר עמוקים, והם יכניסו הרבה קרקע לערוגות שניצור, ומעבר לזה אנחנו נעשה גם ערוגות מיוחדות שנקראות בורקס וגאיה, שלמעשה מטעינות חומר אורגני בתוכם. ולמה לא זבל ירוק כמו אספסת, שנכנס לך 5 מטר לתוך האדמה? וגם זבל ירוק, נכון. אור דיבר על הנושא של זבל ירוק, שישולב פה בגידולים, כמובן, וגם חיפויים. ככל שההומוס יהיה יותר גבוה, יהיה לי למעשה תיחוח טבעי שיקרה פה. אוקיי? אבל בגלל שאני צריך לאכול, אז אני אתחיל לעשות איזושהי עבודה טכנית שתזרז לי את כל העבודה הזאת. פה אני רואה שיש לי בעיה. אוקיי? מה לגבי כאן? לא שמנו. איפה עוד בור? פה היה? אפשר לשים בחדש, מה אתה מעדיף? בוא נשים כאן, כי זה חשוב, כי זה מרכז הגינה, אני לא ראיתי כל כך. אוקיי, יש לנו פנים גם, אפשר. זה עוד מעט עושים להפסקת חברים. בוא שם, נשים שם, וכי שם נראה לי שיש חלחול יותר טוב. מי שעשה את הבור ההוא שם בטח היה לו נורא קל. ואם תשימו לב, ככל שאני מתקדם לכיוון הנמוך, פה, אז יש איזשהו מחסום כאן.
איזשהו מחסום, ופה הקרקע שלי קצת יותר בסדר, ופה היא מחלחלת קצת יותר טוב. זהו? אוקיי. די איטי. די איטי. זה יותר אוקיי. טוב, זה ממש סבבה. זה כאילו לא ממש סבבה, אבל זה בסדר. גם יורד לאט. גם יורד לאט. זה אומר שאנחנו נכניס פה הרבה אספסות. אספסת זה אחד מגידולי הזבל הירוק שעושה עבודה מאוד מאוד חשובה. אספסת מגיעה לגובה כזה, אוקיי? אבל העומק של השורש שלה זה 4-5 מטר. אוקיי? היא פותחת את הקרקע לבד, בסדר? והיא עושה עבודה מאוד חשובה. מעבר לזה, אני הולך להשתמש בגידולי חפירה. מי יודע מה זה גידולי חפירה? גידולים חופרים. חצב אני לא אשים. בטטות. אם אני אעשה פה גידול בטטות, הבטטות יחפרו לי לבד בתוך הקרקע. ואז אני מקבל גם חפירה. דייקונים. הדייקון נכנס עמוק, זה צנון יפני שחופר עמוק, צנון כזה. כן? הוא יחסוך לי את העבודה של אספסות, גזרים ועצי חלוץ. כמו צחר מכחיל, אבל הצחר מכחיל הזה אני שומר אותו לגובה נמוך. אוקיי? מורינגות גמא. מה? גזר צריך אדמה חולית, קשה לו באדמות כאלה, הוא לא מצליח לחדור אותם. הוא יצליח לחדור מעולה, כי אין פה חרסית יותר מדי כדי שתפריע לגזר. גזר ייהנה פה מאוד, תראי. הנה, תיכחתי את הקרקע, תראי איזה יופי של קרקע. אז מה שזה הולך לעשות, מה אנחנו הולכים לעשות, זה קודם כל, אנחנו לא הולכים לגעת בקרקע הזאת, אנחנו הולכים לעשות את הפיזור של הזבלים. אנחנו נחזיר בחזרה את ה... נחזר את זה אחר צהריים, כן? אוקיי. אחרי צהריים זה פיזור, בסדר. מה שאנחנו עושים, אנחנו עוברים לשלב 4. שלב 4 זה פיזור זבלים. למה אנחנו צריכים לפזר זבלים וכמה? אנחנו חייבים לבסס את המערכת שלנו עם SOM, אוקיי? מיקרואורגניזמים ומינרלים. אחרת חבל לנו על הזמן לגדל. ירקות הם מפונקים, אין מה לעשות, הם גידולי תרבות. אוקיי, כמונו. גם אנחנו מפונקים, אנחנו לא כמו המקק או לא כמו הנמר. אנחנו חייבים לאכול ולשתות, ואנחנו גם תרבותיים. ולכן, גידולי התרבות שלנו חייבים לקבל את המינרלים ואת המיקרואורגניזמים. כמה אנחנו שמים בקרקע שלא קיבלה כלום? בין 20 ל-30 ליטר למטר מרובע. רגע. אוקיי? שלא קיבלה כלום. שלא קיבלה כלום. בין 20 ל-30 ליטר למטר מרובע. זה המון. של זבלים, עדיף לא זבל עופות על המכה הראשונה, כי הוא מאוד מאוד חריף. בין 20 ל-30 שוב פעם? בין 20 ל-30 ליטר למטר מרובע. מה זה להתאמן? אתה לוקח זבל, מדלל במים? לא זה שמים. קילוגרמים, אני חושבת שזה שווה לקילוגרם. ליטר. בוא נגיד מריצה אחת זה 50-60 ליטר. הנה, אתם כבר יודעים. אז זה אומר שפה, כמה מטר מרובע יש לי? בואו נספור. 1. כן. איזה זבלים עדיף לו? 4. לא זבל עופות. 6. לא, רק את הזבל עופות. יש פה לא, רק 25 זבל מטר עופות הוא אמר. מרובע. כמה זה יוצא? מה? כפול 20? זה יוצא חצי קוב. כלומר, גינה כזאת צריכה לקבל חצי קוב. בואו נבדוק כמה יש לנו פה. יש לנו בערך חצי קוב. יש פה... לא, זה חיפוי שם, זה חיפוי. אז יש לנו רק את אלה? זה בערך 200 ליטר, משהו כזה, 250 ליטר. אבל זה לא גינה שלא קיבלה כלום, היא לא מת, יש כאן המון חומר. בדיוק, נכון. אז בוא נגיד, בגלל שיש פה כבר חומר אורגני, אז אנחנו ניתן 200 ליטר וזה יספק אותנו. 200 ליטר גם של הומוס, שמאיפה הגיע? זבל סוסים. זבל זה הומוס סוסים, קצת תולעים יותר עדין. מזבל סוסים. אבל יש פה גם הומוס תולעים. חמורים סוסים. אוקיי, מעולה. אנחנו נפזר אותו אחרי ההפסקה. הפיזור חייב להיות מאוזן. אנחנו לא שמים את זה רק פה או רק שם, הוא חייב להיות אחיד על כל האזור שלנו. לפני הערוגות. לפני הערוגות. אין שום ערוגות, כלום. פשוט על הכל, וחיפוי על זה, ואחרי זה השלב השישי, שזה הרטבה. אנחנו הולכים להרטיב את כל השטח הזה, כי אי אפשר לעבוד בכזו אדמה, וגם החומר האורגני לא יצליח לזוז בלי הרטבה. טוב? מה עם הטיסות?
כן. אולי נעשה את זה בכיתה כן. קשה לכם, אתם נופלים. חם. בואו נעשה את כל הסיכום הזה בכיתה, תיקחו את הדברים שלכם ונמשיך בכיתה. אתה אמרת עוד זבל להימנע חוץ מעופות? חוץ מזבל עופות? חוץ מזבל עופות אין בעיה להכניס סוסים, כבשים, פרות. זהו, כי הייתה פרות הוא בטוחה הכי טוב. שאמרת עוד.